אם לומר את האמת, יותר ממה שהפריעו לנו חורבותיה ושיממונה של אהובה, היה זה צבי, אשר גרם לנו להרבה יותר אי נוחות. זאת כאשר הסתובב בינינו חסר מנוחה וחסר אונים, ברצותו לשחזר את הנצחתו של אמיר. וצבי כידוע לא מרפא עד אשר גרם לנו לבסוף לקום מן הכורסה. הבוקר לחנוכת פינת אמיר. היום זהו יום שמח לכולנו, למרות שיובא לציין אירוע טרגי אשר אירע לפני 27 שנה, כאשר אמיר ברקן מצא את מותו שעה שטיפס על הר הגעש וילה ריקה אשר בדרום צ'ילה. זמן מה לאחר מכן חברו חבריו של אמיר וחברי קיבוץ והגשימו את חלומו והקימו כאן אהובה להנציח את זכרו. אך אהובה למרבה הצער לא שרדה הרבה זמן, וכך גם הזיכרון. היום אנחנו אמנם לא חונכים כאן אהובה, אך פינת אמיר אשר אינה בסיס יציאה לרכיבת אופניים וגם תשמש פינת פנל מניאק לתושבי מגידו, אינה פינה ראויה, יפה ומכובדת להנציח את זכרו של אמיר. הקלישאה אומרת שהדרך המטרה לא פחות חשובה מהמטרה עצמה, וכמה זה נכון במקרה של התגייסות הקהילה פה להקמת הפינה. אנחנו חייבים תודות גדולות פה לרבים מהקהילה אשר תרמו. החל מהמשפחות והילדים שהגיעו כאן בגיוס לפני חודש ועזרו לנו בפיזור רשת העצים והניקיון. אני חושב שהתרומה הייתה מעבר לתרומה הפיזית עצמה. ממשיך ברבים שתרמו כסף שהיה מאוד חשוב להשלמת המקום. ממשיך בבעלי מקצוע כמו נהגים, בטחים, נגרים, בוני דקים, סרטטת,
שכולם, כל מי שפנינו אליו, נהנה ברצון ועזר לנו, וכאלה וכאלו שהגיעו בלתי מקצועיים במרכאות, בשבתות, ועזרו לנו בעבודה סיזיפית כמו לנקות ולחמור. אז תודה לכם. תודה ענקית לחברי המחזור והצוות של אמיר מרקן מסיירת מטכ"ל, שהוכיחו רעות מאי, ואמנם פיזית נבצר מהם להגיע עקב המרחק והתיאום והם הציעו את זה, אבל הרימו תרומה ענקית, תרומה כספית ענקית, ובאמת הוכיחו רעות מאי. אז באמת תודה רבה לכם. ואחרונים, תודה לחברת תלגמיים, אשר תרמה את עצי האלון ואת העתקה לכאן, מבצע אשר שלעצמו לא היה כיף בכלל פשוט. נמצא בבקשה. להתייצב פה בבקשה. לא, אבל האמת שאני רציתי להגיד שכשיושבים פה ומסתכלים על השדה הזה, אז זה מזכיר לי כמה דברים, כמה חוויות מאוד מאוד שנטועות בי חזק. וזה מתחיל בערך מכיתה ד' או ה' בחופש הגדול, שהיו חמורים בקיבוץ, הייתה חוות חמורים בקיבוץ, ואנחנו קשרנו 3 חמורים, איתי, אמיר ואני, והתחלנו לרכב. לא היה הוקף, לא היה כלום, ישבנו על החמור ככה עם איזה חבל ורכבנו פה על הדרך, ואני חושב שהגענו עד עתיקות, זה היה אז נורא רחוק לרכב, אבל זה חוויה שאני זוכר. כשגבי סיפר לי על הרעיון, מאוד התלהבתי מהרעיון, מאוד התחברתי אליו, ומתוך האהבה רבה מאוד צבי ולאמיר, החלטתי שאני מתכננת אותו, ויצא לי להכיר אנשים שגרים במגידו שלא הייתי מכירה אותם בדרך אחרת, וזה כיף, כי עד עכשיו עוברים אחד ליד השני, אהלן, מעניינים, מה נשמע, נוצרו חברויות, ובסך הכל קיבלתי הרבה מהפרויקט, ומאוד מאוד נהניתי. שלום רב, שמי נועם, ואני אחד מהחברים של אמיר מהצוותים של סיירת מטכ"ל. ויש כאן הרבה מהצוותים שבאו לכבד היום את אמיר. צבי וסיבי היקרים, האחיות, חבריו של אמיר בקיבוץ מגידו, חבריי הטובים מהיחידה. אנחנו צוות שהתגייס לנובמבר 1981. חבורה של אנשים צעירים, הרבה מאוד קיבוצניקים. התחלנו טירונות, כבר תוך כדי הטירונות פרצה מלחמת שלום הגליל. בתוך זמן קצר מצאנו את עצמנו בלבנון, חווינו את חוויית המלחמה, חלק מחברינו נפצעו. לאחר מכן המשכנו את שירותנו ביחידה והשתחררנו, לשמחתי הרבה ללא נפגעים בנפש. ואז זמן קצר אחרי שהשתחררנו את כולנו, הלכנו לטיולים אחרי הצבא. אמיר נהרג בווילה ריקה. הוא בעצם היה החלל הראשון שלנו, של הצוותים הפרטיים שלנו. עברו מאז 27 שנים, חצי מאה עברה, זה המון זמן.
ולכן זה אולי כל כך מרגש לראות כאן כל כך הרבה אנשים שזוכרים את אמיר ומוקירים את זכרו. וכשאני מנסה לזכור את אמיר, זה מתערבב לי קצת עם הספר שאני מאוד אוהב, הנסיך הקטן. מהתמונות שמה, דרך התוכן, זה מאוד מזכיר את אמיר. אנחנו התברכנו בצוותים, שני חבר'ה מקיבוץ מגידו. אחד שותק או מדבר עם הסוסים, ואחד, זלמנוביץ', לא סותק את הפה. הם ביחד היו סוג של שלמות. אמיר היה בו תום בלתי רגיל, הוא היה תמים, הוא היה יפה תואר, בלונדיני, כמו שכולנו רוצים להיראות. היה מאוד מאוד שקט ומופנם, מאוד התעניין בארץ ישראל, בסוסים, מאוד אהב לנווט, היה נווט בלתי רגיל, וניחן בכושר גופני מעולה, והקפיד לעזור לכל מי שהיה לו קשה, לדחוף, לתת יד, וכך יצא שהבחור התמים הזה, השקט, מקיבוץ מגידו, סיים מסלול ביחידה והיה לוחם לתפארת מדינת ישראל. הילדים שלנו כבר יותר גדולים. מי הבכור? אמיר, שקרוי על שמו של אמיר ברקן, כבר בן 25. אמיר נהרג כשהיה בן 23. אבל זה מחמם את הלב שאנחנו זוכרים כל אחד עם הזיכרון הקטן שלו, ובאמת זה הזדמנות בשבילנו לחבק את המשפחה הנהדרת, את צבי, את ציביה, ושתדעו שאמיר לא רק בפינה היפה הזאת שאני מאוד מעריך אותה, אלא גם אצל כל אחד מאיתנו בלב. אנחנו שמחים, שמחנו גם לעזור בכל מה שיכולנו, ונבטיח לבוא לעשות כאן טיולי אופניים. יש לנו יוצאי היחידה, אתם יודעים, בספורטאים רציניים, אז יש כאן הרבה רוכבי אופניים, ואני בטוח שכולם יבואו לטייל פה. חיבוק גדול מכל החברים של אמיר. אני רוצה להקריא משהו שצבי כתב בסמוך למותו של אמיר. מתגעגעים לילד בלונדיני עם עיניים כחולות וחיוך ביישני שמשוטט מגיל מוקדם במקומות אסורים ובלתי שגרתיים. הוא מתעסק יותר עם בעלי חיים מאשר עם בני אדם. מתגעגעים למתבגר עם אופי קשוח אבל רגיש מבפנים, שם, ממעט לדבר, לא מוכן לקבל דבר כמובן מאליו ולא נרתע לחתור נגד מוסכמות. מתגעגעים לנער בן 16 הגר בחדר מבולגן להחריד ומסתובב רוב הזמן עם סנדלים חצי קרועים, מכנסי ג'ינס מקומטים ודובון בלוי בחורף או טריקו דהוי בקיץ. נער שפתאום מגלה עולם ומלואו, עולם הסוסים, ומאז הרבה דברים נדחקים הצידה, כולל לימודים. מתגעגעים לחייל שלא אוהב את המרובעות של המסגרת הצבאית, לא מדים, לא טקסים, לא לענוד לראווה את כנפי הצנחן שלו, אבל חייל המוכיח שאפשר לסמוך עליו, בעל כוח סבל ורצון של ברזל, דבק במטרה ומוכן תמיד לעזור. מתגעגעים לרפתן הממלא את עבודתו באחריות ומשקיע כדי לשפר ולקדם. מתגעגעים לצעיר שלא מדבר כלל על אידיאולוגיה וערכים, אבל מתקומם בפני אי צדק וניצול חלשים ומקיים ידידות הדוקה עם שכנים ערבים מכפרי הסביבה. מתגעגעים לאדם תמיד עסוק, תמיד בפעילות,
המגיע לחדרו רק כדי לישון, אבל מוצא מעט זמן כדי לבלות עם המשפחה, לצייר לפעמים, לבקר בקביעות את הסבים ולצאת עם האחיות לטיולי סוסים או כדי ללמד אותם לנווט בערים. כן אמיר, מתגעגעים אליך. בוקר טוב לכולם. שומעים? כן. לא שמעתי תשובה. יפה מאוד. וואלה, אתם לא מתארים לעצמכם כמה שאני מתרגש. ורוצה להגיד המון תודה על זה שבאתם. המון תודה. היום הזה הוא בשבילנו לא יום אבל. היום הזה, עם כל האבל, הוא יום של שמחה. למה יום של שמחה? כי אמיר נהרג בגיל 23. אמיר נהרג בגיל 23 ומאז עברו 27 שנים ועוד 3 ימים. זאת אומרת שכל התקופה הזאת של 27 שנים אנחנו קיווינו שיהיה לנו מקום להתייחד עם הנשמה שלו שעשתה אותו כל כך מיוחד. מקום בו נוכל להגיע עם האחיינים שלו. יש לו, לימין יש 10 אחיינים. רצינו להגיע, שיהיה לנו מקום להגיע, לדבר על אמיר, שישאלו שאלות, והגענו לנקודה הזאת. הגענו. בגלל זה אנחנו באמת שמחים, בשבילנו זה יום נפלא. כל הסיפור במה שהיה עם אורווה, ושמאוד השתדלנו להוציא אותה לפועל, כי אמיר היה משוגע על סוסים. סיפר כבר גבי הזה, ניתן לחזור על זה. אחרי שסופית התברר לנו שלא נוכל להקים את האורווה, בא אליי גבי יום אחד ואמר צבי, גבי שהיה פה לפניי, ואמר לי, צבי, אני לוקח על עצמי את העניין של הפינה, של פינת אמיר, והוא התחיל לגייס אנשים, את רבקה, את קרן, את אסף, כמובן שקודם כל את ניסה וטופר, ותוך חודשיים אתם רואים שקרה פה. אתם רואים את המקום הזה הנפלא, שאני יכול להגיד שבשביל כל הקיבוץ זה גאווה גדולה שיש לנו מקום כזה, ואני רוצה להגיד שהייתה תרומה של כל הקהילה. אם אפשר היה לצלם פעם את המקום הזה לשבוע שבועיים, זה היה כמו כן נמלים, מלא מבוגרים, מלא ילדים, מזיזים אבנים, חופרים תעלות בשביל לשתול עצים. ממש נפלא. עשרות אם לא מאות אנשים היו באים יום אחרי הצהריים בשביל לעזור. וכמובן אני גם רוצה לעזור. העזרה הכספית שקיבלנו מחברים שלא יכולו להגיע יום לעזור כאן, גם של חברי הקהילה וגם של חברי הצוות של אמיר מהצבא, עזרה לנו מאוד לקיים את כל הנושא.
ביהודה יש לנו היום מקום נפלא, ואני לא רוצה להגיד יותר מדי. תודה, תודה, תודה. זה שוב אפריל, ושוב ירוק, והפריחה משגעת. והמבט שלי נשלח רחוק אל הערים ולא מדעת. שלא מדעת מחפש אותך, שב מן הכפרים. חוזר אליי מן המקום אשר ממנו לא חוזרים. אתה היית לי גדול, אני הייתי קטנה. הקומה על העץ, הכלבים, הנדנדה בגינה. החולצה התכלת הקצרה שלך והג'ינס הקרוע. מה כבר אפשר לעשות עם כל כך הרבה געגוע? צעדים קטנים מיהרו תמיד להשיג צעד גדול. מעט מילים שלך אמרו לי תמיד את הכל. הפנים היפות שמביטות בי עכשיו מתוך התמונה לא אומרות לי כלום, כבר כמעט 30 שנה. וזה שוב אפריל ושוב ירוק והפריחה משגעת, והמבט שלי נשלח רחוק, אל הערים ולא מדעת. שלא מדעת מחפש אותך, שב מן הכפרים, חוזר אליי מן המקום אשר ממנו לא חוזרים. ב-26 לאפריל 2014 נחנכה פינת אמיר. 27 שנים ו3 ימים לאחר שאמיר מצא את מותו. בהקמת המקום היו שותפים רבים מתושבי מגידו, וכן חבריו הרבים מתקופת שירותו בסיירת מטכ"ל.